המועצות, וכשעוד הייתה ברית המועצות לפני 33 שנה, ברית המועצות הייתה אז מטילת אימה. יורם נתן שיחות תרבות, אני לימדתי עברית מהבוקר עד הלילה, זה מה שאני יודע לעשות. נכנסנו לחדר במלון שלנו, ובחדר על ידי שני רוסים. רצתי עם יורם לראש המשלחת, אמרתי לו, תשמע, בחדר על ידינו שני רוסים. הוא אמר, כן, כך חילקו את החדרים. אמרתי, מה זאת אומרת חילקו ככה? הוא אומר, שני חדרים אנחנו, אחד רוסים. שני חדרים אנחנו, אחד רוסים. אמרתי לו, למה? הוא אומר, שני רוסים? רוסי אחד מקשיב אלינו. רוסי שני מקשיב אלינו. חזרנו לחדר, ובקיר במלון יש מיקרופון. במלון, בקיר, יש מיקרופון. אז יורם אמר, זאת מדינה. פה הממשלה מקשיבה לאזרחים. פעם ראינו את הרמטכ"ל רפול ברדיו, שואל את המראיינת, רפול, איזה שירים אתה אוהב? הוא אמר, עבריים. שאלה, איזה שירים עבריים? הוא אמר, רוסיים. אי אפשר לתאר את יורם תהרלב בלי הלהקות הצבאיות, ואי אפשר לתאר את הלהקות הצבאיות בלי יורם תהרלב.